בית משפט הבינלאומי בהאג, אתם בערוץ פוליטיקלי אינקורקט עם סניה סל, ואיתי באולפן סל סטודיו כרגיל דוקטור איגור סלגניק, פסיכיאטר ובמקביל בן זוגי היקר. שלום יקירי. שלום יקירתי. היום צופים היקרים דוברי עברית בכל העולם וכמובן במדינת ישראל, אנחנו רוצים קצת לצאת מהמסגרת של הערוץ שלנו. כלומר, אנחנו קצת נצא לטייל מארץ ישראל ונצא לכיוון הולנד. מדוע? למה? איך אני אתרגם את הפתגם הזה מרוסית? חיתנו אותי ללא נוכחותי. טוב? אז איפה אנחנו עומדים? למה בעצם אכפת לנו מה קורה באיזשהו בית משפט בינלאומי בהאג? מה אנחנו פה? אני חושב שעכשיו מאוד אכפת לנו, כי בית משפט הזה הוא כרגע מתכוון, והודעות על כך הולכות ומתגברות, הוא רוצה להוציא צווי מאסר, לא פחות ולא יותר, בעצם על כל האנשים שקשורים להנהגה פוליטית, להנהגה צבאית, להנהגה של שירותים חשאיים וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו לא יודעים איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר. הצופים שלנו כמובן שמו לב שבעצם הוידאו שלנו הפעם קוראים לו חוקי ניורנברג 1935 שווים חוקי האג 2024. אתה יכול להסביר מה זאת אומרת? כן, כן, בוודאי. אני רוצה להזכיר ובהחלט אצל חלק מהצופים שלנו בוודאי תשאל שאלה, מה פתאום מדברים על חוקי גזע נאצים בניורנברג שבעצם יצאו בהשראה של אדולף היטלר, ואיך זה קשור למדינה נאורה כמו הולנד, ובית משפט שהוא בסופו של בינלאומי מורכב משופטים ממדינות שונות, איך אתה בכלל יכול להשוות בין שני הדברים האלה, ואנחנו רוצים קצת לדבר על זה. קודם כל, בית משפט בינלאומי בהאג הוא בעצם מוקם, בוא נגיד ככה, כאינסטנציה אחרונה, שברגע שמדובר בהחלט היה, קודם כל מדובר במדינות דיקטטוריות, שאין שם מערכת משפט תקנית, שבעצם מערכת משפט היא לחלוטין זרוע של שלטון הדיקטטורי, וברגע שאין בעצם מקום שיפוטי אחר, אז זה כמו שאומרים, זה בעצם התחנה האחרונה, שברגע ששום דבר אחר לא עובד, אז הם מפעילים את הסמכות שלהם, והם יכולים גם להוציא צווי מאסר. זה יכול לקרות לפי שני בעצם דברים. דבר אחד, צריכה להיות פנייה של מדינה מסוימת, שהיא מבקשת, זה בדיוק מה שקרה לנו עם אותו בית משפט, בהקשר לזה שאנחנו שומעים ברצח עם. ואנחנו יודעים מה היו בינתיים החלטות של בית המשפט אחת. ודבר שני, שבעצם הפרקליט הראשי של בית משפט עצמו יכול ליזום איזושהי פעולה, שבמקרה הזה מדובר בדיוק בזה, שיכולה להביא לאיזושהי פעולה משפטית, כמו למשל מאסרים. אתה יכול להתייחס קצת לאישיות של האדון פרקליט של המשפט בינלאומי בהאג, מי הוא, מה הוא, מאיפה הוא בא, למה הוא קשור? בקיצור, אילו היינו עושים וידאו בשפה הרוסית, הייתי שואלת, הסודיה כתו, כאילו זה אחד מהפתגמים, מי השופטים, זה אחד מהפתגמים מהקלאסיקה הרוסית, אז באמת מי השופטים וספציפי מי הפרקליט? הפרקליט הראשי כרגע זה חאן אחמד,
שהוא בעצם ממוצא פקיסטני, הוא אזרח של אנגליה, של בריטניה, והוא בין היתר, מה שחשוב לציין לגביו, הוא גם חבר בארגון שקוראים לו אחמדיה מוסלם ג'מאט, שזה איזשהו ארגון שהוא בעצם שולח את הזרועות שלו לכל מדינות מערב, ובמידה רבה הוא אחד מאלה שגם עומד אחרי מהומות עכשיו בארצות הברית, אחרי מהומות במדינות אירופה, על הנפה של דגלים פלסטינים ובאוניברסיטת הרווארד בהורדה של דגל אמריקאי באותה אוניברסיטה. זה בעצם אחד מהארגונים שעומד אחרי כל הדברים האלה, זה ארגון הזה. וכמו שאמרתי, הפרקליט הספציפי הזה הוא חבר באותו ארגון. אז בקיצור, בא לי היום פתגמים רוסים, אז כאילו נתנו לתיש לשמור על הכרוב, כמו שאומרים. משהו כזה. עכשיו, למה בעצם אני מקשר את זה לחוקי ניורנברג של 1935, שבהחלט היו חוקי גזע, ואחת מהמטרות הייתה לגרום לכך שהעם הגרמני יהיה נקי יותר, ונקי ממי, קודם כל מיהודים ומצעורים, ואז היה איסור על כל מיני פעילויות בקרב היהודים, הייתה שלילת אזרחות הגרמנית מהיהודים וכן הלאה וכן הלאה. היה פרק מסוים נדמה לי על תיאורת המשפחה הגרמנית ובדומה. נכון, אז למה אני מקשר גזענות, נגיד נקרא לי ילד בשמו, לבית משפט בהאג, ואני שולל לחלוטין מבית משפט הזה איזושהי גישה אובייקטיבית ונוטרלית. נכון, רק לקרוא את הילד בשמו, מפני שהערוץ שלנו קוראים לו politically incorrect עם סניה סל, אז לייקים, תירשמו ויערות. עכשיו אני רוצה להזכיר לצופים שלנו, שזה מיותר לחלוטין, כל אחד יודע את זה, שבעצם כל מה שקורה היום בעזה זה היה בעקבות 7 לאוקטובר, בעקבות אחד ממעשי הזוועה הכי קשים אולי בכל ההיסטוריה האנושית, ואנחנו משווים אותם לפעולות נאציות, להולוקוסט, אפילו נאצים לא בכל מקום, וזה בהחלט היה נדיר מאוד שהם דגלו בפעולות כאלה, כמו למשל לשים תינוק לתוך המיקרוגל ולבשל אותו חי. די, הסגרו לנו את הוידאו. כן, זה אפילו נאצים לא עשו את זה, פרט לאולי איזושהי יחידות מיוחדות של אס-אס שדגלו בשיטות כאלה. ופעולה שלנו שהיא בעצם פעולה תגובה, ופעולה שהיא בעצם מיועדת לכך שהדברים כאלה לא ישנו, במיוחד שאנחנו עם שבהחלט עם שעבר חוויות קשות ביותר, גם במלחמת העולם השנייה כמובן, אבל גם לפני כן במהלך של כל ההיסטוריה שלו וכל בעצם ההיסטוריה משותפת עם עמים באירופה, ואחר כך אני גם מזכיר ארצות הברית, מה הייתה חוויה שלנו עם ארצות הברית. כן, תכף נתייחס לזה, אבל בינתיים יש לי לחשוב על משהו במקביל, כאילו בחורה שאנסו אותה, ועוד שופטים אותה, אלא לא הבן אדם שאנס. לפי דעתי זה הזוי לטעמי, אז למה דווקא אנחנו? כן, עכשיו אני מתייחס לזה, ופה אני בהחלט רוצה להדגיש את הנושא של גזענות. קודם כל, אם אנחנו מתייחסים להיסטוריה המודרנית יותר, אז אנחנו יודעים שהיו פעולות צבאיות של מדינות שונות, של ארצות הברית, של גם מדינות אירופה, בכל מיני מקומות שגרמו בהחלט
הרס של מבנים האזרחיים, גם בחלקו של הרג האזרחים. אני רוצה גם להזכיר שלגבי דווקא ארצות הברית היה איום שיפתח גם הליך בבית משפט הזה ויהיו אולי גם מעצרים. ארצות הברית אימה על כך שבעצם תקף יוצא צווי מעצר לגבי אותם השופטים והמשפחות שלהם ויסגור להם כל החשבונות בנק בארצות הברית ויאסור את הכניסה לארצות הברית לאלתר. יפה, אהבתי את הצד הזה. באותו רגע זה נפסק. יפה, אהבתי את הצד הזה שארצות הברית מאוד אוהבים את עצמם ומאוד מעגנים על עצמם, אבל יש פה נקודה יותר רגישה קצת. יש לי שאלה, האם כדאי לנו באמת כל כך לסמוך על ארצות הברית וכל כך להצדיע לה, כי בעצם ברגע שנגעו בענייננו במזרח התיכון, כאילו נגעו במדיניות, אני לא אפחד מהמילה הזאת, על המדיניות, עלו על המדיניות של מדינת ישראל בעצם, אז למה ארצות הברית לא כל כך פעילה? ופה סליחה רגע, אני צריכה להזכיר לצופים שלנו, נדמה לי זה שנת 1939 שבדיוק לפני מלחמת העולם השנייה. למה אני אומרת האם כדאי כל כך לסמוך ולהצדיע לארצות הברית הזאתי, האמא שלנו, כי היה בדיוק המקרה בשנה הזאת שהאונייה, ספינה מלאה סנט לואיס. כן, סנט לואיס בדיוק, הספינה הזאת התקרבה לארצות הברית. היו בספינה 900 פליטים יהודים מגרמניה. בגרמניה נאצית, אני רוצה להזכיר. בדיוק, אז מה שקרה בעצם, ארצות הברית לא רק לא קיבלה אותם, אלא הוציאה הודעה רשמית שהם יפגעו בספינה, שהם יפתחו באש. אם הספינה תתקרב לחוף בארצות הברית, הם יפתחו באש. כן. בוא נחזור לשאלה שלי, אז אם כדאי לנו עם הניסיון ההיסטורי הזה, כל כך להצדיע לארצות הברית הזאת. כאן אני רוצה להזכיר שבזמנו נשיא ארצות הברית רונלד רייגן אמר בשפה הרוסית עם מבטא אמריקאי כבד, דובריי נפרובריי. שנות 80 נראה לי. משהו כזה שבעצם התרגום הוא תן אמון אבל תבדוק. ובהחלט אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים בהקשר הזה, ובמיוחד היום. דרך אגב, ארצות הברית אז שהיה מדובר באותו איום של אותו בית משפט על ארצות הברית הצהירה שאם יהיה פעולה דומה לגבי ארצות הברית או לגבי בני בריתה, וזו עירה מאוד חשובה, כי בעצם אנחנו נחשבים לאחד מבני בריתה הכי חשובים, והיא תפעל בדיוק באותה צורה, תוציא צווי מאסר וכן הלאה וכן הלאה כלפי אותם השופטים בבית משפט הזה. אבל מה שבהחלט היום אולי בעייתי במיוחד, את שאלת אם אפשר לסמוך על ארצות הברית היום. היום ארצות הברית שהיא מנוהלת על ידי מפלגה דמוקרטית, שחלק מהמפלגה הזאת זה מה שנקרא פרוגרסיבים, שאנחנו כבר התייחסנו לזה בבלוגים הקודמים שלנו, שזה בעצם היום מפלגה לא דמוקרטית אלא דמו-פשיסטית, כי חלק מהמפלגה זה בהחלט אותם הפרוגרסיבים, שזה שם הכי מעובד גם לפי אורוול שאפשר להמציא, כי זה בעצם אפשר לקרוא להם רק תנועה דיסטרוקטיבית, שבעצם המטרה שלה זה קודם כל להרוס את ארצות הברית. אבל כמובן שהם פועלים גם בכל מישור אחר, הם מנסים להרוס כל דבר אחר גם, בין היתר גם קשר עם ישראל, וגם בין היתר כמובן מכירת נשק לישראל וכן הלאה, ואנחנו נמצאים עכשיו, ארצות הברית נמצאת בשנת בחירות,
וכמובן שלחץ על ביידן, שאני בהחלט לא מאשים אותו באנטישמיות וגם לא מאשים אותו באיזושהי חוסר אמפתיה כלפי מדינה שלנו, להפך, אבל הוא נמצא עכשיו תחת לחץ כבד ביותר מצד של אותם הגורמים במפלגה שלו, וזה בעייתי ביותר ואנחנו לא יודעים איך זה יסתיים. אבל אני רוצה להמשיך בקשר לקטע של גזענות מצד של המשפט הבינלאומי, so called בינלאומי בחג. אנחנו יודעים איזה זוועות היו גם על ידי רוסים שנעשו למשל בסוריה, אנחנו יודעים גם מה קרה באפגניסטן, אנחנו יודעים גם מה קרה בעיראק, דרך אגב על ידי אותם האמריקאים, וגם במקומות אחרים. אני רוצה להזכיר מה בלגים עשו בזמנו באנגולה, שכולם ראו את התמונות האלה של ראשים של אנשי תנועת התנגדות שהיו על המקלות. איגור עד כאן, שוב יוטיוב יסגור את הוידאו שלנו. וחיילים בלגים עומדים ומחייכים בגאווה למצלמה. אנחנו מכירים כל הדברים האלה, ועל זה לא יצאו שום משפטים, לא יצאו שום מעצרים, שום דבר. עכשיו, שמדובר במדינת ישראל, אנחנו כנראה נמצאים והיהודים ספציפית. ביהודים אנחנו נמצאים במקום אחר, והם מרגישים שהאצבע מאוד קלה על ההדק, והרבה יותר קל עוד פעם להתנכל ביהודים ולפגוע ביהודים, כמו שהם רגילים לאורך בעצם כל ההיסטוריה שלהם, והם מנסים לעשות את זה גם עכשיו. אנחנו בשום פנים ואופן לא צריכים להיכנע לכך, אנחנו לא צריכים לשנות את הדרך הפעולה שלנו, כי זה פשוט עוד פעם החלטה לחלוטין, אם תהיה, קרוב לוודאי שתהיה, היא פוליטית לחלוטין, היא מגמתית לחלוטין. אני רוצה רק להביא איזושהי דוגמה לא מעבר הרחוק. תתארו לעצמכם שאחרי שנאצים פתחו במלחמה די כוללת גם כלפי אירופה, אחר כך גם כלפי ברית המועצות, גם כלפי ארצות הברית, שהייתה הפצצה של דרזדן על ידי חיל האוויר האנגלי, הייתה הפצצה של ברלין גם על ידי אמריקאים וכן הלאה, ותתארו לעצמכם שבית משפט באותה תקופה בינלאומי, שאז הייתה קיימת ליגה של אומות, ליגת אומות, אפשר להגיד כך בעברית, שבית משפט שמחובר לליגת אומות הזאת, מציא צווי מעצר לווינסטון צ'רצ'יל, לכל ההנהגה הצבאית של אנגליה, לרוזוולט, שהוא היה אז נשיא ארצות הברית, הפכנו להיות סטנדאפ בקיצור, לכל הנהגה האמריקאית וכן הלאה וכן הלאה. רק תתארו לעצמכם את הסצנריו הזה, זה בדיוק מה שהולכים לעשות עכשיו חבר'ה אלה בבית משפט בחג, ואנחנו בהחלט צריכים להראות את הדברים כמו שהם, אנחנו בהחלט לא צריכים לראות בדבר הזה סמכות כלשהי, זה בית משפט שהוא כולו נגוע היום בהחלט במגמתיות פוליטית, ואני חושב, ולא רק זה, אני בהחלט חושב שאפשר להאשים אותו חד משמעית גם בגזענות, בוודאי באנטישמיות, חד משמעית. איגור, לפני שנסתיים, תודה רבה, היה די מצחיק, אבל לא כל כך מצחיק. יש לי שתי שאלות, שאלה אחת, אם הם עושים מה שבא להם ומגיעים להחלטות שבא להם, אז יש לי שאלה, איפה אנחנו כאן? אנחנו כלומר מדינה נורמטיבית, מדינה נאורה כמו שאומרים, אז מה, האם אין לנו נציגים בבית משפט בינלאומי? לא, אין לנו שום נציגים, אנחנו אז, אהרון ברק
היה נציג חד פעמי כזה. הצטרף לחבר השופטים, הוא היה כאילו שופט מבחוץ, הוא לא שייך לבית משפט באופן רשמי, וגם לא מקבל שום משכורת כמובן מבית משפט הזה. יפה, טוב לדעת, אז אנחנו הגענו בדיוק לבדיחה, לפתגם ברוסית, שתרגמתי בהתחלת הוידאו, כאילו חיתנו אותי ללא נוכחותי. כן. זה שאלה אחת, תודה רבה, כאן ברור, ויש לי עוד שאלה, כלומר אחרונה, וזה מסוג שאלות שאני אוהבת, כאילו לפחות אנחנו ישראלים, אזרחי מדינת ישראל יכולים להשפיע מעט או המון בתהליכים שמתרחשים במדינת ישראל עצמה. אבל כאן הצופים ישאלו, רגע, כל מה שקורה, קורה איפשהו בהאג, איך אנחנו נתייחס לזה, איך אנחנו נשנה את המצב, כאילו למה כל הוידאו הזה, או שמספיק פשוט לדעת מזה ולהתמצות בזה, מה אתה אומר? כן, מקום של יהודי זה לדעת את המקום שלו, זה בעצם מה שהאנטישמים של כל העולם טענו מאז ותמיד, אנחנו בהחלט מדינה קטנה, אנחנו מדינה שאמנם היא מדינה בהחלט מאוד מפותחת, עם תעשייה אחת בהחלט המפותחות בעולם, גם עם, אנחנו קוראים, לא רק אנחנו, כל העולם קורא לנו מדינת סטארט-אפ, שאנחנו בהחלט על ידי המצאות ועל ידי היכולות שלנו, אנחנו בהחלט משפיעים בצורה חיובית על כל העולם, אבל אנחנו מדינה קטנה עם מעט מאוד השפעה פוליטית, ופה אנחנו בהחלט לא יכולים להפעיל אותו לחץ, מה שנגיד ארצות הברית אפילו על אותו בית משפט, מה שאני חושב, מה שאנחנו יכולים לעשות בשלב זה, זה קודם כל בהחלט כמה שאפשר, ואני בהחלט אני רואה את הבעיה של מפלגה הזאת, הדמו-פשיסטית תמשיך להישאר בשלטון בארצות הברית, אני מאוד מאחל שזה ייפסק בבחירות, אבל בינתיים אנחנו צריכים לעשות הכל כדי בהחלט להפעיל ולהשפיע על כל הגורמים בארצות הברית וגם במדינות אירופה, עדיין עוד אולי שבויים, שזה מספר אנשים כאלה הולך ופוחת לצערנו, כדי בהחלט לשנות את הדבר, וקודם כל בהחלט בסופו של דבר גם לקחת את הלגיטימציה מבית משפט הזה, שהוא להערכתי הוא איבד כבר כל הלגיטימציה לפי הפעולות שלו האחרונות. אז כאן יש לי עוד שאלה, אבל עלה לי לראש עכשיו כאילו להסריט וידאו הבא בנושא של יהודים בגלות. ככה יש לי ריח ורוח של הנושא הזה, פה הוא מרחף לי באוויר, אבל נכון בינתיים תודה רבה לך דוקטור איגור סלגניק, תודה רבה לצופים היקרים שלנו, לייקים, תירשמו הערות, ועם ישראל חי. ואני רוצה להגיד, כמו שאני אומר את זה בסוף של כל סיכום של כל הבלוג, רוב הדומם, אתם הכוח, אתם הרוב אמיתי, תפסיקו לשתוק, תתחילו לדבר.